לפני עשור כמעט לא היה שום סיכוי לפתוח את הרדיו מבלי לשמוע שיר שטל סגב היה מעורב בו, בין כזמר, מעבד מוזיקלי, נגן או מפיק. השיר שהביא עבורו את פריצת הדרך בקריירת הסולו כזמר היה על הברכיים, יחד עם להקה חסידית, אבל עיקר עבודתו הייתה מאחורי הקלעים. הוא ניגן באלבומים של ירמי קפלן, ברי סחרוף ואריאל הורוביץ, הפיק לשלומו ארצי את האלבום צמאון, וגם שר איתו דואט, ובשלב מסוים עשה מעבר למוזיקה הים תיכונית, שימש ככותב ומפיק לאומנים כמו אייל גולן, שרית חדד, ישי לוי. במקביל החל לעבור תהליך רוחני ולמצוא עצמו חוזר לנבור במקורות. לפני כ-5 שנים לקבי והיית שמיעה נדירה, שיצרה פער בין הצלילים הנקלטים באוזן ימין לאלו הנקלטים באוזן שמאל. הקריירה המוזיקלית שלו פסקה באחת, הוא נכנס שלא מרצונו לחצי שנה של התבודדות מוחלטת מהיקום, ודווקא אז התהדק יותר הקשר שלו לבורא עולם. שלום לך, טל סגב. שלום לך, דודו. הרקע הרוחני שלך טיפה מבלבל. אבא שלך היה מורה לתנך, איש יודע ספר, אבל היה חילוני. אתה היית ילד שאוהב לדבר עם אלוקים. איפה היית באותם ימים? תראה, אני מרגיש שכל יום שעובר, אני מתקרב יותר. אפילו אם אתה מדבר איתי מגיל 3, 4, 5, פשוט כל פעם בדרגה שכנראה יכולתי לזכות בה, ללמוד ממנה וליישם. אז יכול להיות שאני בגיל 10 זכיתי לעמוד כל בוקר וכל ערב בחלון הקטן שלי ולדבר במילים הפשוטות, שלדעתי בשבילי זו זכות אדירה, לעומת ילד אולי שגדל בסביבה שונה, אם זה ימינה או שמאלה זה לא משנה, אבל ילד שגדל לתוך בית דתי או לתוך בית חילוני, ויכול להיות ששניהם לא זכו בשיחה הפשוטה הזאת. אז התשובה שלי היא שלכל דבר יש עת, וכל מה שזכיתי בכל רגע, אני מאושר עד הגג. אבל על מה דיברת איתו? על מה ילד בן 10 מדבר עם הקדוש ברוך הוא? אתה זוכר את השיחות? אני זוכר. על הפחדים שהיו לילד בן 10, גם בגיל 5, הייתי מתעורר בבית בסביבות 1-2, אני זוכר את עצמי ככה הולך לחלון, מדבר, מתחיל לחשוב, רגע, אלוהים, מה היה לפני שהיו כל האנשים האלה? מה היה, בעצם היה אוויר, הוא היה שחור, אבל מה היה לפני האוויר השחור? מה שהיום שאני לומד ממקום אחר, חור שחור וכל דברים האלה, אז פשוט מה שהמוכן שלי יכל לקלוט בגיל ההוא ולשאול, אלו יש שאלות. היו גם בקשות? הבקשות יש, זאת אותה בקשה, נוסח 30 שנה. וואלה. היא קצת מתרחבת, אבל... לחשוף פה את התפילה שלי? בהשמעת בכורה. באופן כללי זה מה שכל אחד היה רוצה, זה קודם כל אני אומר תודה, ואז אני מבקש, אם אפשר, שנהיה בריאים, שנזכה לקום בבוקר וללכת לישון בערב באותו מצב, שהשגרה תהיה, זה להורים, סבתא וסבא שהיו חיים, זכרונם לברכה, התווספה אישה, התווספו ילדים, אחים, אז זה משתנה. ועוד כמה דברים שאני מבקש ממנו, אבל ממש אישי. דאז זה היה פשוט אלוהים שכולנו נהיה בריאים, שנמשיך לעשות מה שאנחנו עושים, שאני אמשיך לנגן, שאני אמשיך לשחק כדורסל, ככה, הכי פשוט. אבל בעיקרון, להתעורר וללכת לישון, זה איזה אושר שמח בחלקו, זה מיליארדר. זאת אומרת, אני יודע שאני מיליארדר. גם אתה מיליארדר. אני רק לא יודע אם אתה יודע שאתה מיליארדר. אבל אנחנו מיליארדרים. אני יודע, תאמין, אני בדרך מפה, מהאולפן הביתה, אני אומר הרבה פעמים תודה לקדוש ברוך הוא. זה פשוט משהו שצריך להיות מושרש ובפנים. אתה לא צריך, אני מדבר על עצמי, לא כל היום, תודה, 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 אבל זה נמצא לי פה. זאת אומרת, גם 2 ועוד 2, אתה לא חושב על זה, תודה שזה 4. אתה לא כל היום, 2 ועוד 2, זה 4, זה פה יושב, לא. 2 ועוד 2 זה 4. ככה יש בורא עולם, אני גוף עם נשמה, תודה. התעוררתי, אני מיליארדר. הלכתי לישון, אני מיליארדר. עכשיו זה שגם כולם סביבי בריאים, זה כבר מולטי מיליארדר. זה שאני גם עושה במוזיקה, במה שאני אוהב, זה, אין לזה כבר גבול. זאת אומרת, אין סוף לאור ולטוב שאני מקבל. אז גם מבחינתי זה שהקוסטה פה עומדת, זה פלא פלאים. וגם שאני שותה את זה וזה גם טעים לי. ושזה גם עובר פה.
אז אני חושב שזה לא הדברים הקטנים, אלא הדברים הטבעיים. ברגע שיש לך את הדברים הטבעיים, לקום, ללכת, לאכול, לשתות, וכיוצא בזה, אתה מיליארדר. זהו. תראה, אתה פה מתאר מציאות די עמוקה ותובנות עמוקות, אבל כנער, אני לא יודע אם ראו בך את זה ברמה החיצונית. אני רואה בביוגרפיה שלך, היית קלידן בלהקה צעירה בשם ועד בית, ביחד עם פיטר רוט, הופעתם בתחרות להקות צעירות וכו'. פרצת בגדול, בסופו של דבר, באלבום הראשון קצת, אבל ממש ממש באלבום השני, דברים קטנים, ועל הברכיים. מי היה טל סגב של אז? מה עניין אותו? החיבור לעצמי תמיד היה. מה זאת אומרת? חיבור לעצמך זה השאלות והתהיות שאתה שואל את עצמך. אני יכול להגיד לך שכשאדם הולך ברחוב, או שאתה אפילו מדבר איתו מילה, אין לי מושג מי הוא, מה עבר עליו, למה הוא מתנהג ככה, מה נבחי נפשו, איך בנויה נשמתו, אני לא יודע שום דבר. לכן, מערכת השפיטה צריכה להיות שלי אפס. לכן, לשאלתך, לגבי אנשים שהסתובבתי איתם, מבחינתי זה היה מלא בטוב, ובאנשים זהב, ושוב, לכל עת יש עת. בעת ההיא, זה מה שהיה והעסיק. היום אותו דבר מעסיק אותי ואותם אנשים סביבי, רק אני בתוכי השתניתי, אני מקווה. ומה השתנת בדיוק? מערכת החשיבה. אתה מתאר כבר שאז, כבר אז, כאילו הייתה בך הכרת הטוב. הכרת הטוב כן, אבל איך אמר הרמב״ם, אתה ידעתי כי לא ידעתי? אז זה לא אתה ידעתי כי לא ידעתי, כי אני רחוק כמה מיליארדי גלגולים ממה שהוא היה, אני קטונתי, אבל כל יום אני, לא רק שאני יודע שאני לא יודע, הרצון שלי לדעת הוא אדיר, מרגע לרגע. ולכן אני אומר שמה שהייתי דאז, זה אותו דבר כמו שאני היום, רק שהיום הרצון שלי להתנקות ולעשות ולהיות יותר טוב, אני יודע כמה אני רחוק מבאמת להיות טוב, ויש הבדל בין לחשוב לבין להגיד לבין לדעת. אז היום אני אולי במצב של ביניים, שאני רוצה להשתנות, רוצה להתנקות, רוצה לדעת, רוצה לא לשפוט חבר, רוצה לקבל, רוצה לא לכעוס. איזה אדם לא כועס? רק צדיק גמור. אז מה, מה עוצר מבעדך? אם יש לך את כל התובנות, אספת אותן כבר? מה עוצר בעדי? כן. המדרגות שאני צריך כנראה לעלות, שום דבר לא עוצר בעדי. ואיך תעלה במדרגות? המלחמה היומיומית, אבל כל רגע שאתה מנצח, אז אני לא יודע אם אתה עולה באמת המדרגה, אבל אתה בדרך לעלות המדרגה. שום דבר לא עוצר בעדי. אבל מה יעזור לך לעלות למדרגות האלה? אתה רואה בזה את היהדות? זאת אומרת, שם אני... לעלות למעלה? רק לעשות יותר מצוות, ללמוד יותר, אין משהו אחר. פעם חשבת שאפשר לעלות למעלה מבחינה טבעית, זאת אומרת, האדם יושב עם עצמו, חושב, אתה יודע, הרהורים, פילוסופיה, וככה הוא עולה במדרגות. אני יודע היום שזה לא מספיק, גם אם חשבתי ככה, זה לא מספיק. קודם כל, אני יודע שבין אדם לחברו זה... אני לא יודע אם זה מספר אחד או מספר שתיים, אבל זה חתיכה גדולה מאוד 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 שאדם צריך לעבור עם עצמו, לעבוד על עצמו. זה משהו כמעט בלתי מושג להיות בין אדם לחברו צדיק. בלי לשפוט ובלי לכעוס, אני לא יודע כמה יש בעולם. בטח 36. אז אני יודע שהדרך שלי, אני מקווה שאני אזכה להגיע למשהו קרוב לזה, אבל זאת הדרך לעבוד בין אדם לחברו כל הזמן. יפה, תשמע, אתה כבר מההתחלה, מתחילת הרעיון וגם היכרות מוקדמת בינינו, רואים שאתה בן אדם מסוג אחר. אז רגע, תיקון. אז זהו, אני לא מסוג אחר. אני רק, הרצון שלי גדל מיום ליום, אני בדיוק אותו דבר. לא, אבל יש לך איזשהו שוני, שתכף אנחנו, אני אזכיר איזה משהו, ראיינתי אותך למעריב, לפני קצת פחות מהעשור. בעזריה לי. נכון. המודעה הייתה תלויה לנו, עד לפני השיפוצים ששיפצנו על המקרר. שמה, הכתבה? כן, הפרגון והאמת שלך, כן. יפה, אז באותה תקופה אני זוכר שנורא הופתעתי ככה לגלות שאתה בעצם אומן, אני חושב היחיד שאני ראיינתי שלא החזיק כזה טלפון סלולרי. נכון. לא יודע מה זה מחשב. נכון. אמרת לי אז שאני מפחד להדליק אותו, כי אז נכון. אולי הכל יקרוס וזה. לא, אני לא, אני חשבתי נכנס... שהמחשב זה המסך. אוקיי. עד שלימדו אותי באמת. ואז נכנעת בסוף. אתה יודע, זה גם סוג של התקרבות או עבודה. מה זאת אומרת? קודם כל לא לפחד מכלום. מה שלך לפחד ממחשב. ובעיקר, לקחת כל דבר לטוב.
גם ממשהו שנראה לכאורה לי רע, מאיים, מפחיד, יכול לעשות נזק, אתה יכול לעשות איתו טוב. ואותו דבר דרך אגב להפך, גם אם טוב אתה יכול לעשות רע, אז זה הכל בך. אז זה לא נכנעתי, זה נראה לי שהתקדמתי, לא טכנולוגית, אלא התקדמתי בלקחת משהו שפחדתי ממנו, ולא רק שאני לא מפחד ממנו, אלא אני משתדל לעשות איתו טוב. ובעצם בכל ההתקדמות הזאת, זה מזכיר לי שבתוכנית כאן בערוץ הדברות לפני כמה שנים התארחת עם... ביחד עם אילן דמרי מלהקת המדרגות, כן. ואמרת לו שבשנים האחרונות קילפת מעצמך הרבה קליפות. מה קילפת בדיוק? את כל מה שאגרתי במשך השנים, שזה מחשבות, מעשים, לכלוך, רעלים. חתיכת עבודה. אתה יכול לתת קצת כלים, איך מקלפים? אני בתחילת הדרך. מה זה בתחילת הדרך? לפני 10 שנים דיברתי איתך. אז כנראה אני תמיד בתחילת הדרך. עד שאני לא ארגיש שבאמת אני מתקדם ומתנקה באמת. אתה יודע, אולי להרגיש כל הזמן שאתה למטה, מבחינתי לפחות, פשוט ההפך מגאווה. כל הזמן להרגיש שאני, זה לא למטה נחות ומסכן וצריך לרחם עליי, אלא כל הזמן עם רצון לשאוף למעלה. לכן אני בתחילת הדרך. גם אם אני אהיה במדרגה עשירית, אז אני אהיה בתחילת המדרגה העשירית. אז מבחינתי זה כל הזמן תחילת הדרך. ולקלף איך עובדים, הרבה במחשבה, הרבה ברצון להיות טוב, ואתה יודע מה? בעיקר כשרואים חיוך של אדם מולך. כשמישהו מחייך או נהנה, או משהו עשה לו טוב, אפילו אם הוא קנה פיטה וזה טעים לו, אני צריך לסמוך בזה. אפילו אם עכשיו זמר אחר מוציא שיר לרדיו ומצליח, אני צריך לסמוך בזה, למה? וכשאתה מוציא שיר לרדיו והוא לא מצליח? והוא לא מצליח? לא, הוא מצליח ואתה לא. ואתה יודע, צריך לסמוך. השיר שלך הרבה יותר טוב משלו. בעיני מי? בעיניך. מי אני שאני אשפוט מה יותר טוב ומה לא? אתה רואה, תשמע, אני... לא, זה רק אגו. רק אגו, נקודה סוף. אין לזה שום דבר אחר. מה זה אגו? אבל זה אנושי. אגו. זה מאוד אנושי, אתה יודע, אתה שמקליט שיר וזה שולח לרדיו. אגו זה תכונה אנושית, לא? נכון. למלאך יש אגו? לא. אז אני עובד על זה שהאגו בטח לא ישתלט עליי, או לא יגרום לי לחשוב, למה, זמר הוא מצליח, השיר שלי יותר טוב. זה אגו. לא. הזמר זה מצליח, איזה כיף. למה, עשרות אלפי אנשים נהנים עכשיו ומחייכים. מה אני רוצה, זה כמו, מה אני רוצה, שיבוא משיח. עכשיו, שיבוא משיח, אז מה, רק אני רוצה ליהנות ממנו, או למה אני רוצה שיבוא משיח? זה שכולם יהיו אחד, כשלכולם יהיה טוב, שהילדים שלי אליהם טוב, שההורים שלי, שאחרים שלי, למה אתה רוצה תחיית המתים? אני. כדי לראות את כולם. אם הייתי רק עצמי, זה ניתוק האגו, לגרום שהאגו יהיה כמה שפחות עם רצונות שיאחירו על היחסים ועל למה זמר מצליח. הנה, זה שינוי מלפני 10 שנים. זו קליפה שהורדת. כן, למה אותו משמיעים ואותי לא? מה זה? ופעם זה במדייס אותך? פעם זה השפיע לי על הנפש. והיום באמת אתה יכול להגיד שבשוויון נפש, אתה הוצאת השבוע סינגל, מישהו אחר הוציא גם כן סינגל, המילים שלך, השקעת בהן, לא יודע, זה כמו שירה, ושלא זה בואי, זה רואה. בשוויון נפש. והוא הצליח. בשוויון נפש, אני שמח שהוא הצליח, וזה עדיין לא הזמן של השיר הזה, או שהוא לא מספיק טוב שלי, או שזה עדיין לא הזמן שהציבור יאהב את זה, יאהב אותי, יתחבר אליי, רק ממקום כזה. אוקיי, וכבר ב-2006, אני זוכר את עצמי הולך ככה, באמצע מלחמת לבנון השנייה, שומע עם אוזניות את השיר שלך בשביל מה, ושרת שם בשביל מה הביאו אותך ואותי לכאן, בשביל מה עשינו מלחמה, ובאחד הבתים אמרת, אני הולך ללמוד פסוקים, אני הולך לחפור עמוק, בלי לחשוש לאן כל זה מוביל. חפרת? מה מצאת? היה כדאי לחפור? את האמת, בטח, אין... אבל זה נשמע כמו מישהו שאומר, תשמעו, אני עכשיו מוריד את הכל, לא מעניין אותי, הולך לחפור ללמוד פסוקים. זה באמת היה באנרגיה הזאת, או שכי סך הכל, אתה יודע, זה לא שעשית איזשהו שינוי מן הקצה לקצה, למרות שהשיר כן מעיד על איזשהו שינוי דרסטי. מבפנים נראה לי שהשינוי מן הקצה לקצה נעשה. מבחוץ זה משהו אחר. אני לא יודע, אולי אפשר לראות בעיניים או בטון דיבור, או... אף פעם לא הייתי איזה קופץ יותר מדי... אנרגיה, אף פעם לא הציעו לריטלין או משהו, כן? אבל אני די אדיש, או רגוע, או כל המילים האלה.
אבל היום זה עוד יותר שקע בי השקט, ולחפש רק דברים ממקורות אחרים של אמת. אבל איך זה בא לידי ביטוי, אתה יודע, ביום יום, בחיים, בחיי המשפחה? קודם כל תפילין הרבה שנים, אם אתה רוצה לשאול על מעשים, והתפילה שלי ושל בורא עולם, מה שאני מבקש ממנו כל יום וכל לילה, פלוס עם הילדים, כל לילה. וחוץ מזה, קדוש ברוך הוא באמת זיכה אותי להכיר צדיק נסתר שלא מכירים אותו הרבה, ואני יושב ולומד איתו. איפה אתה רוצה לקחת את הילדים שלך? מה אתה רוצה, על אילו ערכים אתה רוצה לחנך אותם, ואיך אתה עושה את זה בפרקטיקה? קודם כל יש את המשפט הידוע שהם לא סובלים, שאבא אומר להם הכל של כולם. שזה, תגיד את זה ליד שני ילדים שרק רוצים עכשיו, זה שלי, אין. בבית, בטח אין, ולאט לאט שגם יצא החוצה. מחנך אותם שאם מישהו מעליב אותם בכיתה, הוא לא העליב אותם, הם נעלבו. וישר, נגיד אם מישהו מרביץ, אז ישר, איי, אני אומר להם, מסכן, צריך לעזור, אני אומר לילדה, תעזרי לילד הזה. היא לא מבינה על מה אני מדבר, ואז אני מסביר. ואז שאני מסביר, אז אני לא בטוח שהם יוכלו ליישם את זה, כי היום מאוד קשה, אבל משהו נכנס שם. אין אשמה, אף אחד לא אשם. זה שהוא הרביץ לי, אז יש לו זעם, יש לו משהו מהבית. ישר, תראה, הם מבינים, שאני עושה בכביש ומישהו מצפצף או צועק, אז הם קולטים, אבא ישר נותן לו לעבור. אם הוא יעבור ויקלל את אבא, זה לא יפריע לאבא. אבא ישר יגיד לו, תהיה בריא. כי זה באמת לא מפריע לי. כי ישר אני אומר, בטח לחצים כספיים, האישה, מי יודע מה הוא עבר, הילד. ישר זה עובר לי בראש, ואז יכול להיות שאני עובד על עצמי מכני. אין לי את זה עוד ככה. בילט אין. אבל מכני, ישר מישהו בהרגשה לא טובה, ישר אני אומר, ישר אני יוצא מעצמי, מסתכל עליו. לא מסתכל עליי, כי אם אתה מסתכל על עצמך, תמיד אתה תכעס, תחזיר. זה כבר לא קשור לחיים שלי. מה, זה יפה לך לך ילדים ככה, אבל השאלה, עד כמה זה באמת מחלחל לילדים? כי בסדר, כאילו, כולנו מכירים, גם לנו היו סבים וסבתות שהם היו צדיקים, mm-hmm. ובעלי מידות מדהימות, אבל השאלה אם לא מקיפים אותם באמת בתורה, בעולם הזה, לנשום את היהדות, זאת אומרת, לא רק את המידות, אלא ממש בפרקטיקה של העניינים, Mm-hmm. אין סיכוי שאנחנו קצת מאבדים אותם, כי אתה יודע, אתה יכול להגיד להם הרבה דברים יפים, אבל אז הם ילכו לבית הספר, והם יראו דברים מסוימים, והם יצפו בטלוויזיה, והם יראו דברים מסוימים, נכון באינטרנט. זה נכון, אבל קודם כל, כל יום, תודה לאל שאני חי ובריא ונושם, אז יש להם את זה בבית. את השקט הזה ממני, זה שאני לא צועק, זה שאני לא כועס עליהם, זה שאני לא חס על מישהו, או אם מישהו אפילו יעשה דבר מאוד חמור לאחד מהם, ישר אני יסביר להם שיש סיכוי שהוא עשה את זה, לא כי הוא רצה לפגוע בהם, אלא כי משהו מציק לו. ודבר מאוד חשוב עם הילדים, זה שמה שהם יראו בבית, בטוח מתי שהוא ישפיע עליהם, ויחלחל. ואני חושב שמניפולציה, שלפעמים אני עושה להם, מאוד עוזרת, כמו תיזהר, הם עוד יצפו בזה. שיצפו, הם יודעים את זה. ערב שבת, אז קידוש ומוציא לחם, אז ניתן סביב זה חגיגה. למשל, בואו נכין חלות לפני. בואו נכין חלות שבת. אוקיי. תמיד אחרי הקידוש ואחרי המוציא לחם, זה, תמיד בואו נאכל משהו מתוק, משהו שנגיד אסור ביום יום. זה חובה, פשוט חובה, חובה לאכול. אז הם מחכים לאכול את המשהו המתוק, אבל בדרך הם עוברים את זה ואת זה. אז מתי שום כבר אין להם בלי זה. זה כבר, טוב, בוא נכין חלות, אני אביא את הכוסות, אני אביא את הזה. הילד הקטן כבר עומד מברך מעצמו, אף פעם לא אמרתי לו תברך. למה? כי אני, המניפולציה הזאת עובדת עליו. אם זה הדור שככה צריך היום, אז ככה, לא משנה. זה לא דבר רע להגיד לו שאתה תמיד אוכל קורסון עם שוקולד, מה שבא לך בעצם מתוק, אחרי הקידוש ואחרי המוציא ואחרי ארוחת שבת, זה לא דבר רע. הוא מחכה לזה, הוא כבר עומד, אומר את התפילה. הוא בן שש, אושר גדול, לא? אושר גדול, אבל הסקפטיות הזאת, מה אבל כל הזמן חזק. אתה רוצה להגיע לאנשהו? אוקיי, מניפולציה שלא עולה בחס וחליל החטא או משהו כזה. משהו כזה. תמציא להם, זה יעבוד. אז דיברת על שבת, ומשבת לשבת גם כתבת לאישי לוי את האחת שלי,
בתחקיר שלך סיפרת שזו בעצם לא שיר אהבה, אלא שיר אהבה לשבת, ולשרית חדד כתבת את זה ששומר עליי, שהוא גם כן שיר פנייה לבורא עולם. אז אתה בעצם לוקח טקסטים של אמונה ומלביש אותם כביכול במילות חול, כי בן אדם שישמע את זה ברדיו הוא לא ידע שכתבת את זה לשבת, אלא הוא יחשב לאישה. השאלה, למה בעצם להלביש את השירים בלבושים כאלה? למה לא לכתוב? זה לשבת. בדיוק כמו השאלה שלך, מה עושים היום עם האינטרנט, עם הבית ספר. אם לא תיקח את הקודש, ולא, אני לא אומר לעטוף אותו בחול, אבל תיתן את השילוב שגם החול יוכל לקבל, וגם הדתי יוכל לקבל, אז יהיה מאוד קל. למשל, גם כמו בשיר על הברכיים, זו מניפולציה. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל אם לא הייתה תלהקת דתיים ששר שם גם במבטא של דתיים, אני לא בטוח כמה הייתי מצליח במגזר הדתי, כי בזכות זה, בין השמשות, הלהקה של כן. יוני, גנות, הופיעתי אולי שנתיים. בזכות זה, הם קראו לי. אני לא חושב שככה היו קוראים לי, וציבור דתי המקבל אותי, ו... אתה מבין? זה דבר שאני אשמח כל החיים לזכות ברמזים שאני אוכל לעשות כדי להרוויח גישור בין קהל כזה לקהל כזה. אז זו התשובה. טוב, אז עוררת על בי את בלוטות הטעם, בוא נשמע את על הברכיים, ביצוע שלך. כמה נשאר בעקבות האירועים האחרונים שצוינו בכיכר אני מקווה שזה רק חלום כל יום שני וחמישי כותרות העיתון תנו לי לחיות בלי השטויות בלי השטויות על הברכיים קורא ומרים ידיים שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור על הברכיים קורא ומרים ידיים שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור על הברכיים קורא ומרים ידיים שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור על הברכיים קורא ומרים ידיים שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור שלא יפסיקו לנו את הסיבוב של הכדור. זו קלאסיקה, תשמע, ממש נוסטלגיה. שיר מקסים שיש לציין, השיר המקורי הוקלט עם מקהלה חרדית. נכון. שמצאת ככה באולפן. הייתה במקרה באולפן הקליטה דיסק חרדי. נכון, ואז הם שרו על הברכיים. בדיוק. וכו'. יש משהו רוחני בעצם בשיר הזה, מה רצית לבטא בו? רמזים, כל יום שני וחמישי למשל. לא, הוצאת ספר תורה. כן, שזה ימים מאוד משמעותיים ושאנחנו יודעים מה קורה בשני וחמישי. יש בבית השני, אני אומר, מנשק משקופים נגד אסון. אז שלפעמים אתה יודע, אתה שומע פעם, פעמיים את השיר, אז זה עובר לידך, אבל מה זה מנשק משקופים נגד אסון? זה מילים אחרות. אז שוב, אני אומר, זה סוג של מעטפות
שעוזרות דווקא לבן אדם להתחבר מהמקום שלו. זה הכל. הבנתי. אז תראה, בסך הכל היית בשיא ההצלחה, שירים שלך שחו בגלגלץ, הפקת אלבום לשלום ארצי, שרת איתו, ואז לפני 5 שנים מתפתח אצלך ליקוי שמיע נדיר. כן. איך גילית אותו? אם גיליתי את הבעיה באוזן, בעצם בזכות המתנה שיש לי מהילדות, שזה שמיעה אבסולוטית. שזה כל טוב בטבע, מאז הילדות, לפני שאתה אפילו לומד מוזיקה או משהו, אתה יודע מה הצליל. זאת אומרת, בטבע אתה יודע מהו. זה, אני לא צריך לחשוב על זה, אני ישר, כמו שאתה רואה צבע, בעצם זה אפילו לימדו אותך, אבל לימדו אותך שזה ירוק. אז איך שאתה רואה את זה תמיד, אתה יודע שזה ירוק. שנייה, אבל השמיעה עצמה היא אחרת? זאת אומרת, מהילדות? מה אתה, אתה שומע צליל, למשל משהו שאני לא שומע? מאז הילדות? כן. אנחנו שומעים אותו דבר, רק אני יודע שזה מי. הבנתי. כשאני שומע שיר ברדיו, אז אני שומע את כל הצלילים וכל התווים, כל מה שכולם ניגנו באותו רגע שהם ניגנו. זה לא מבלבל? לא אם יש לך את זה מאז הילדות. אוקיי. אבל הליקוי מבלבל. למה? אז אני מגיע יום עבודה רגיל לאולפן, ופתאום אני מרגיש שמה שאני מנגן זה לא מה שאני שומע. זאת אומרת שאתה, רק אוזן שמאל שלי לקטה בליקוי, שאם אני יכול להסביר את זה במילים קצת יותר ברור, אם תיקח את שתי עיניך, ימין ושמאל, שתראה צבע ירוק, בבוקר אחד אתה מתעורר, פשוט כך אתה מתעורר ועין שמאל רואה את הירוק כאדום. אז מה קורה שאתה פותח את שתי העיניים? איך אתה רואה את הירוק הזה? אתה רואה את זה ירוק עם אדום ביחד. ובאוזניים אי אפשר להפריד כמו עיניים, כי גם אם תנתום את האוזניים ככה, אתה עדיין תשמע רק עמום יותר. ומה קורה שאתה רואה את כל החדר הזה? אתה לא רואה רק את הכוס הירוקה הרי, אז נהיה לי בליל של צלילים משהו היסטרי. מה, מה שמעת? צרימות כאלה? הכל צרימות והכל בליל. ניגנו את התו מי. שמעתי אותו מי ולא וסי. בן אדם דיבר, שמעתי אותו מדבר, ומדבר בטון של עוד מישהו ובאוטון של עוד מישהו. זאת אומרת, אם הגיעו 3 ילדים הביתה, שמעתי אולי 20 חייזרים נכנסים הביתה. וזה בדיוק היה בסוף החופש הגדול, באמת, אחרי שבאולפן הרגשתי שמשהו לא בסדר באוזן, באתי הביתה. הגיעו הילדים וזה שבר אותי לגמרי, לא יכולתי לשמוע אותם. זה היה כמו 20 ילדים קטנים נכנסים, מיקי מאוסים, ככה, כמו אפקט של מיקי מאוס. וזה בעצם, לא יכולתי לשמוע שום דבר, רדיו אפילו שהיה פתוח, הכל צורם, כמו עיוותים שמעוותים בשבק ובמסע, ככה שמעתי הכל. מה הרופאים אמרו על זה? בהתחלה היה את הניסיון הרגיל של איך שמטפלים בדבר שלא יודעים מהו, כל מיני קוקטיילים ודברים מאוד נחמדים באוזן ובהזרקות וכל מיני וכדורים, ובדיקות, ושללו מחלות אחרות, והכל, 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 והכל. ואני חושב שמה שהיה CIC מבחינתי, זה שטיפלו בשני רופאים מדהימים, פשוט מדהימים, באופן אישי ועם הרבה אהבה. וברגע שהבנתי שהפתרון הוא שילך לפסיכולוג, אין פתרון, אז הבנתי שזהו. הם עשו את מלאכתם נאמנה, הם אוהבים אותי, הם רצו לעזור, אין יותר מה לעשות. מה זה אין יותר מה לעשות? איך אפשר לחיות עם זה? רפואית אין. כולם יכולים לחיות עם זה. מוזיקאי עם שמיעה אבסולוטית, קשה לו לחיות עם זה. ואם אתה בודק את התופעה הזאת, איך, מה קורה איתה בשאר העולם, אז מוזיקאים בעולם או שחתכו את צו השמיעה באוזן הזאת, והמשיכו לשמוע רק באוזן אחת. לא שקלת באמת לעשות את זה? שקלתי, מה זה? זה היה בשבילי הכי, כן. אבל לאט לאט אתה מתקדם, אתה אומר, רגע, מה, הנקרות בעצם איבר בריא, שבעצם בשבילי הוא עיוות ו... אבל עזוב, נכנסה אמונה, תקנה את הכל, זה הכל סתם, אבל אבנים. אז אתה מחליט לעבור בעצם לבידוד, אתה גר לבד. בודדתי. חצי שנה... לא אישה, לא ילדים. לא ראית אותם בכלל? כל החצי שנה? לא, לפעמים הם היו באים, אבל איך שהם היו באים, הייתי עולה להורים שלי, זה היה בית מתחת. ואיך שהם היו הולכים, הייתי... ומה, מה אתה עושה שם כל היום? ער בעיקר, ישן עם תנ"ך מלא כזה, אתה יודע, ידוע שנותנים, ישן, תהילים, אני חושב שבעיקר מחשבות, שיחות. איך האמונה עזרה לך בכל הספקטרום הזה? הורדתי את עצמי כל כך נמוך, אני לא יודע אם אפשר יותר נמוך. לא אוכל, לא, לא, לא,
לא מתקלח, לא מתגלח, מפחד מכל רעש, עם הטעם בתוך אוזן ושתי האוזניים מחוסות באוזניות כאלה. אפשר לקרוא לזה במונחים פסיכולוגיים משתגעת, אבל מבחינתי לקחתי את עצמי הכי נמוך, כדי שמשם אני יוכל לצמוח למעלה. זאת אומרת, עשית את זה במכוון? הכי נמוך? נראה לי שזה במכוון ולא במכוון, אבל לא יכולתי אחרת, כנראה אני קיצוני בקטע. וזה כנראה גרם לי איפה שאני נמצא היום, שאתה יכול להיות רק את הטוב, אבל איפה שהייתי זה... ישנתי אולי 3/4 שעה, שעה, ביממה, עם כדור השינה. כל הזמן מחשבות, תהיות, ככה עם עצמי. מה, מחשבות מה יהיה, איך אני זה, מה... בהתחלה זה מתחיל כמובן, זה מגיע לי, וכל הדברים האלה. והאנשה עצמית, וכעס על החברים, וכל הלכלוך. ואז הגיע השואב אבק המטורף, שזה, שגם הגעתי לצדיק, והתחלתי ללמוד איתו. איך שנכנסתי, פשוט אמר לי, מה יש לך באוזן? יש לי איזה בעיה, תלמד לחיות איתה, תתעלם. לא, זה יעבור, תעשה ככה, תשנה את התזונה, כדורים, תלמד לחיות עם... זה ככה, כדרך אגב. ואז הבנתי, הנה, יש לך פה נקיק של אמת נקי והכל. אבל אפשר לחיות, הוא אומר, זה מיקי מאוסים. זה נראה לי בלתי אפשרי לחיות עם דבר כזה. אפשר. זה גם משתפר, וזה גם הגיע היום למצב שאין את המיקי מאוסים. אבל אז מה יש היום? היום יש הבדל מאוד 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 קטן בין האוזניים. כמו שתגיד, פה אתה רואה ורוד, ופה אתה רואה ורוד בעיר. אבל אחרי שאתה רואה כנראה ורוד וורוד בעיר שנתיים, שלוש, אז הם נראים לך כבר אותו ורוד. אתה רגיל לעיוות. כן, אתה מתרגל לעיוות. אולי זה לא עיוות. אולי זה... אולי זו המציאות ואנחנו... אולי זו המציאות שלי. אולי זו המציאות שלי. בקיצור, אם אני יכול לסכם לך את העניין הזה של התופעה בהתחלה, שחשבתי שזה הדבר הכי גרוע שאני יכול לקבל, אז אתה יודע, פגיעה במתנה שהיא אבסולוטית, הנה, כך, טק, אני יודע שזה סימן, הלו, תתעורר, זהו, לפני סיבת הקום, לפני שאתה... מה זה תתעורר? אז איך התעוררת מאז? קודם כל היום אני, הסיכום הוא שאני יודע היום שזאת מתנה גם. מתנה שכנראה לא הייתי יכול להגיע להיום איפה שאני נמצא, לא כנראה, בטוח, בלי המתנה הזאת. השינה של החצי שנה, התבודדות, הכל. החיזוק במשפחה, בתא המשפחתי, עוד יותר מכבד ואוהב את ההורים שלי. לא נעים לי להגיד, אבל לי, אין ממש הרבה חברים, כמו שחשבתי. עוד מתנה גדולה. אני חושב ששמעתי פעם שכתוב גם בגמרא, שיש חבר אחד או שניים שזה, וזה בדיוק מה שגיליתי. ופשוט ללמוד שזכיתי, גם בזה זכיתי. וזה רע שאתה מוציא ממנו את הטוב. זה בעצם טוב שראיתי בו את הרע והוצאתי ממנו את הטוב. גילית על עצמך שאתה תלוי יותר באנשים? לא. גיליתי את עצמי שאני לא תלוי באף אחד. שאתה יכול להיות גם לבד חצי שנה. התבודדות ידעתי שאני יכול להיות, אבל חשבתי שאם בכל יום אתה הולך לעבודה ופוגש איקס אנשים, ואם באותו היום, פתאום בצהריים, יש לך איזו תופעה ו... מלמחרת, ה-X הזה הפך להיות ל-0, אז בהתחלה, אכזבה גדולה, האשמה וכל זה, מה שאמרתי. ואז דבר אחד שלמדתי. כתבת באותה תקופה, יצרת? שום דבר, 0. ואחרי שיצאת מהבידוד הזה, הכפוי, איך זה השפיע על היצירה שלך, כל מה שעברת? אני לא יודע כמה זה השפיע על היצירה, כמו על המחשבה, על היצירה ומה שאחרי היצירה. שאני יכול להסביר את זה ש... לא כל חיי תלויים בשירים, ומה יגידו, ומה יהיה. פשוט יוצר, כותב. ואני בוא, אני אשאיר עכשיו עוד טייק, ואני אתקן את... הכל פשוט נהיה יותר כמו מים בנהר, זורם. זה, הבנתי מה זה לזרום. שפעם לזרום הייתה מילה בשבילי, הוא זורם, הוא ש... זה עכשיו בשבילי לזרום. פשוט לזרום עם הכל. זה כיף לזרום. בשנה האחרונה אתה לומד חברותה עם האדם שאתה מכנה צדיק נסתר. קודם כל, למה אתה לומר איך קוראים לו? אני רק מעדיף לחשוב עליו, אפילו לא ככה. הוא מוכר? למסוימים. איך זה התחיל? במה בדיוק הוא משפיע עליך? הרי אני משתדל כל יום לראות אותו. וכשאני רואה אותו הוא כמו מראה בעצם. כשאתה יושב מול בן אדם, הוא כמו מראה.
גם דרך אגב שאני יושב ככה מול אדם, וזה גם משהו שלמדתי, ואני כועס עליו, על איזושהי תכונה, אני אשר יודע שזה בי. זו תכונה שלי. מה אני כועס עליה שהיא מאחרת? הרי אני בעצמי מאחר. אז אותו צדיק, הוא פשוט מראה בשבילי, ובו אני רואה רק הכל לבן. פשוט הכל שם טוב, זך נקי. כמובן שהוא גם בחיצוני וגם בפנימי מדהים, אבל אני מאוד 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 לומד מהפנימיות, הבן אדם וחברו, סור מרע ועשה טוב. מה אתם לומדים ביחד? אנחנו לומדים קבלה. קבלה, חסידות? כן. פרשת שבוע? הכל. הכל, זאת אומרת שיעורי תורה. מה שאני שואל, בעיקר אבל קבלה. אוקיי. אני מאוד נמשך לדבר הזה, מאוד מאוד מאוד. נחזור לשיר שציטטנו קודם, בשביל מה? אמרת שאתה הולך לחפור עמוק. חפירה, חפרת, זאת אומרת, חלק לפחות. לאן זה הוביל, אנחנו כבר שמענו, אבל לאן זה יוביל לדעתך בהמשך יותר? יותר עמוק. מה זה יותר עמוק? אבל איך זה יבוא לידי ביטוי? כל התכונות שקודם כל הולכות ומתפתחות בי, אני בטוח שיעמיקו, אני מאוד מקווה לעבוד על זה. תראה, יש עם זה איזשהו עניין שאם אני נכנס הביתה או אם אני בא לאיזה מקום, בעיקר בבית, כן? אני די יצור הזה שלא מתעצבן וכל הדבר הזה, זה די יצור. אז זה גם כל הזמן, אני לא מעלך על חבל דק, אבל כל הזמן ככה לנווט, לסדר, לעצור בזמן, לא למשוך יותר מדי, לשחרר. אתה מבין למה אני מתכוון? לא, אז אני יכול, כשאני עם עצמי או כשאני עם הצדיק, לחפור הכי עמוק. לשאול את כל השאלות, לבדוק, לברר, לעשות, ללכת, הכל. כל מה שצריך לעשות, לעשות. אבל ברגע שאני חוזר, בוא נקרא לזה הגישור, כשאני חוזר לעולם החילוני, אני לא יכול להתנהג ככה. גם אתה לא יכול לתת מכה קיצונית לתא משפחתי, וגם אם אתה רוצה, לפחות מהמקום שלי, לקרב לבבות ולעשות שמח על אנשים, גם לא במכה קיצונית. לאט לאט, או כמו שאומרים, שוואי שוואי. אז אני חושב שזה המסלול שלי. קם בבוקר, לומד, לוקח את הכל, מעביר דרך צינור שיוכל לעבוד, אם זה בשירים, אם זה בהתייחסות, אם זה בדיבור, אם זה בשיחה, אם זה באוכל, אם זה בברכה, אם זה איך שאתה מסתכל על אדם בעיניים, ולאט לאט הוא ייקח ממך. לאט לאט. אני לוקח מצדיק, וזה בלתי נגמר. אצלי זה קצוב ככה, אבל את זה גם אני משחרר לאט לאט, ולוקחים המשפחה והחברים. כל מה שאתה שואל אותי, זה רק אני מקווה שילך ויגבר. שזה יותר להעמיק בסוד, יותר ללמוד, יותר לשבת איתו, ואז יותר לנקות את עצמי, יכולת יותר להשפיע על האחר, יותר להאיר את עיניו דרך עיניי, יותר לחזק את התא המשפחתי, יותר את האישה, יותר את הילדים, יותר את החבר וחצי שנשארו לי, ויותר את המיליארד חברים שחברי היום-יום. זהו. יפה, תשמע. עליך לא דיברנו בכלל, דרך אגב, שאתה גם עברת מהפכה, תהפוכה. יחסית. שינוי. תשמע, אבל אני רוצה להגיד, אתה יודע, שבזמנו כתבתי באתר אנרג'י של מעריב, וקשו ממני להפיין את עצמי בכמה משפטים קצרים. אז אמרו לי דמויות לחיקוי או משהו כזה, אז אמרתי, שתי ההורים שלי, הרב זמיר כהן וטל סגב. וואי, אני תחת זמיר כהן? וואו, וואו. מה זה? אבל אתה רואה, בסוף אנחנו נפגשים בהידברות ובתוכנית, אז ככה עוד סגירת מעגל. נפגשים, זהו, סגירת מעגל, זה גם תמיד שאלות ותהיות שתמיד היו לי, מה קורה, מה למעלה, מה אחר כך. זה שאלות של ילדות של גיל 3, לא קיבלתי תשובה. אחר כך גיל 10, לא קיבלתי תשובה. גיל 20, לא קיבלתי תשובה. גיל 30, לא קיבלתי תשובה. גיל 36-7, קיבלתי פצצה באוזן, קיבלתי תשובה, הגעתי לצדיק. אתה מודה על הפצצה באוזן? זה מתנה. מתנה. אני מתנה מודים, לא? למרות ששונא מתנות יחיה, אבל... כן. בכל זאת, קיבלתי. תודה. תודה על הטוב, תודה על הרע. הבנתי. טוב, טל, אני באמת מאחל לך עוד הרבה התחזקות, ועוד הרבה דברים יפים, ומוזיקה משובחת. אמן. אתה יודע, כמו אחד הסינגלים האחרונים שלך, אני אוהב את הילדים שלי, את השאר בפזמון. אני לא מכיר עוד האומנים ששרים ככה, ובאמת כל הכבוד. וזהו, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לך. אז תודה רבה גם לכם על עוד תוכנית של בכיוון אחר, ועוד סיפורים, עוד אנשים מעניינים, גם בתוכנית הבאה. טוב, נסגור עם שאלון אסוציאציות? כן, למה לא? חולון. ריח של אוכל פנטי והתגלגלות על הדשא. שלום שבת. לב
חם, שורף, טוב. הלכה. יש עוד הרבה מה ללמוד ולהסיים. ערוץ הידברות. קרוב לבבות אמיתי. צדיק. דמעות. דמעות? שלוש. ישר מעביר אותי, בורא עולם, כמה גדול אתה וכמה תועד אותי. איזו השתקפות אליי. בורא עולם זה הכל זה.